שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושה ליז, מתקשרת הילרית, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום הנושא שלנו יהיה כזה. על מה הוא מתחרט והיה רוצה למסור לך. אז בואי ונגלה את זה. על מה הוא מתחרט והיה רוצה למסור לך. הוא זה הבן אדם שנפגעת ממנו והתאכזבת ממנו ועברת משבר. אז מה הבן אדם הזה שהיה בתפקיד הלא נחמד הזה שפגע בך ו... מה הוא רוצה לומר לך? מה הוא רוצה למסור לך? כן. קודם כל הוא רוצה לומר, לפי קלף הראשון, מראים, שהוא ניפץ לך את כל החלומות שלך, כל האשליות, כל מה שהוא הבטיח לך, פשוט ניפץ את זה. הוא ישלה אותך לשווא. שהוא בעצם יודע שזה מה שהוא עשה. מה עוד? שהוא נהג בצורה אימפולסיבית, זריזה, מהירה, מתוך התלהבות. הוא חשב באותו רגע איך להגיע, להשיג אותך, להיות איתך, ליהנות איתך, לבלות איתך. בהתחלה זה היה הצורך שלו, לא ממניע רגשי. שהוא עזב אותך, נטש אותך, הלך, נעלם. כן, שהוא סיים את הקשר איתך. שהוא הפר בעצם את הבלנס שהיית בו, את האיזון, הוא הפר את האיזון שלך בחיים שלך. היום הוא מבין שאת אישה שווה, ערכית וראויה. אישה שמשיגה דברים כשהיא עובדת בצורה מאוד מאוד יסודית וקשה, עם עבודה והשקעה קשה, את משיגה את מה שאת רוצה. היום הוא מבין את זה. הבחור התעורר לחיים. שהוא רימה אותך, בגד בך, יחזב אותך, שהייתה צלע שלישית שהוא נתן גם לאנשים להתערב לחיים שלכם, בחיים. והוא אפשר את זה. במו ידיו הוא הרס הכל. שהוא לגמרי מבין את כל מה שקרה. את סך הכל רצית משפחה, יציבות, בית, רגש, אהבה. זה כל מה שאת חיפשת, זה כל מה שרצית. אתם יכולים להיות ממזלות סרטן, מזל אריה, לא מחייב, זה כאופציה. הוא בן אדם מאוד מאוד עקשן. בן אדם מאוד עקשן. כאן מראים גם אישה וגם גבר שהם יודעים, כמו שאומרים, לתת בראש, לעבוד, להיות בתוך עבודה, להרוויח כסף. גם הוא כזה וגם את כזאת. אתם יכולים להיות גם ממזלות שור. מה שקרה, היום יש חומה. יכול להיות החומה הזאת זה תקופת זמן שעבר,
וכבר די, אי אפשר לסדר את זה כאילו כלום לא קרה, ולחזור ולדבר איתך כאילו כלום לא קרה. כבר יש חומה ביניכם, נוצרה חומה, נוצרה חסימה. יכול להיות מאוד שאת חסמת אותו ברשתות חברתיות, ואת לא מאפשרת לו להתקרב בגלל מה שהוא עשה. מאוד יכול להיות שאת נחסמת רגשית כלפיו, את יותר לא רוצה להרגיש, לחוות, לאהוב, מנסה להמשיך הלאה. אז זה בעצם גם עוד סיבה שכרגע הוא לא יכול להגיע, שזה בעצם החסימה והחומה הזאת. כן, יש פה תלות מאוד מאוד חזקה בך. אם היו לכם, אם היה לכם קשר שהוא היה מבוסס גם על מיניות, אז יש פה תלות מאוד מאוד חזקה. את רואה השרשרת הזאת ביניכם, היא בעצם שמחברת ביניכם, והוא מאוד מאוד תלוי בך. הוא מתגעגע, הוא מפנטז עלייך. יש פה תאוות יצרים בצורה מאוד מאוד עוצמתית. קשה לו לשחרר ולשכוח. הוא גם מבין היום שבעצם את היית נותנת הרבה מעצמך ממה שהוא נתן. הרבה יותר. הוא מתחרט על זה שהוא לא שמר עלייך, שהוא גם לא נתן לך באותה מידה שהיית מעניקה לו מעצמך את האהבה שלך, אם זה מתנות, אם זה פינוקים, כל דבר. הוא רוצה לומר שהיום רע לו, שעובר משבר, הוא נמצא בדיכאון, יש לו המון פחדים, יש לו רגשות אשם, והוא היה רוצה להתחיל איתך דף חדש בצורה נקייה וטהורה. היום הוא רואה אותך בצורה אחרת לגמרי. הוא רק מתכנן את הדרך שלו, איך הוא מגיע ומדבר איתך, איך הוא פותח את הדלת ואת החומה, מזיז את החומות כדי להגיע אלייך ולספר כמה הוא מתחרט והיה באמת רוצה לשתף אותך בזה. הוא מבין שהוא לא נהג בבשלות. הוא נהג כמו ילד קטן, לא בשל, שעדיין לא סבא בעצם מהחיי הרווקות שלו. הבן אדם הזה, באותה תקופה, הוא רצה כמה שיותר נשים, ואז זה בשבילו כמו שחיית לוטו. השגתי את זאתי, והשגתי את זאתי, והייתי עם זאתי, והייתי עם זאתי. להתחייב רק לאישה אחת, זה היה הפחד הכי גדול שלו. ובגלל זה, הוא עשה את כל מה שהוא עשה. ומה שחשוב, שהוא כן מבין את הטעויות שלו. אם אנחנו מניחים אצבע ואומרים, הנה, הוא ידע שהוא בגד בך, הוא ידע שהוא הלך, הוא ידע שהוא השלה אותך, הוא ידע שהוא פגע בך וגרם לך לחסום אותו. אם אנחנו מניחים אצבע לכל מה שהוא עשה, זאת אומרת, הוא מבין את זה, וזה מה שחשוב. שהיום הוא היה רוצה לשתף אותך ולומר לך, כן, הייתי באמת ילדותי, לא הייתי מספיק בוגר, ולא רציתי להיפרד מחיי רווקות ולהיכנס לקשר יציב, עדיין לא הייתי מוכן. אבל בסדר, אתה לא מוכן, אבל אתה גם באת ופגעת בנשמה של אישה. אישה שעברה דבר או שניים. וזה לא היה פעם ראשונה, הוא חזר על זה שוב ושוב. זה לא משהו שהוא חדש. וזה מה שגרם לך בעצם להתנתק ממנו. להתנתק לגמרי. הוא הלך, הוא גרם לפרידה הזאת, אבל את סיימת אותה. הוא אוחז בך, הוא לא משחרר אותך. הוא מבין שאת שווה. את שווה המון. את אישה מאוד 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 יקרה, ואפילו נאמר לי שמכל הנשים שהוא הכיר, את היחידה שעד היום הוא שומר בלב שלו.
ובגלל זה הוא נמצא בקונפליקט עם עצמו, במאבקים ומלחמות עם עצמו. ואיך הוא עושה את זה, איך הוא מתכנן, איך הוא מתקרב, איך הוא צועד ל, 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 לכיוון שלך, מה הוא עושה? הוא מחזיק אותך, את רואה? הוא לא משחרר. אבל הוא כל כך, כל כך רצה להשיג את זאת, ואז עשה כל הדברים האלה. הוא אפילו לא הסתכל מה צפוי לו לא מקדימה. מרוב שהוא עשה ועשה ולקח, הוא היה בתוך זה, הוא רוא, לא ראה מה הוא עושה בעיניים. לפי קלף הצדק, היום הוא מבין את כל הטעויות שלו. והוא היה רוצה כיוון חדש. כן, נהג בהתנסות, בחוסר בגרות, הוא היה חושב מלא מהרגש עם הראש. היום חשוב לו להגיע איתך לאיזון. איזון ושלווה ורגיעה. כן? כי הוא הבין שיותר ממך, יותר טובה ממך, יותר ממך. הוא לא ימצא. הוא לא ימצא. והיו לו הרבה נשים בחיים. מכל מיני צבעים, כל מיני וכל מיני סוגים. וזהו, אבל כמוך אין, הוא לא מוצא מישהי כמוך. זאת הייתה הפריסה להיום, על מה הוא מתחרט והיה רוצה למסור לך. שיהיו בשורות טובות.